פעם פה את מסתחררת. אם את תמיד רואה את שניהם, אז את רגועה. אם כל פעם שאת מדברת איתו, את רואה את שניהם... אני לא רואה את שניהם. לא, אז אני אומר, תשימי לב, יש, אני מחולקת לשני חלקים. יום אחד אני כזאת, יום אחד כזאת. זה כאב ראש. יש בי שני חלקים. אני מחוץ לשני החלקים, אני מחוץ לסך כל הדברים, אני כלום. יש בתוכי שני חלקים, יש חלק הזה ויש חלק הזה. ואם את פועלת מפרספקטיבה שיש בך שני חלקים, ואת לא מזדהה עם אף אחד יותר מאשר עם השני, אז את נהנית מהברדק. מבינה? את מבינה מה אני מנסה להעביר לך מסר? מה את מבינה? שכרגע זה מעניין, בגלל זה אני שם. לא, אני מנסה להעביר לך מסר שיש בתוכך קונפליקט. והדרך ליהנות מהקונפליקט, שזה קונפליקט שהוא מחויב. למה מחויב שיהיה קונפליקט? כי אם את רק תרצי זה לא יעניין, ואם רק לא תרצי זה גם לא יעניין, אז את גם רוצה וגם לא רוצה, ועכשיו זה מעניין. עכשיו, אם את ביום ראשון, אם יש לך פיצול אישיות, יום אחד ככה, יום אחד ככה, את בבעיה. אבל אם את, יש לך פיצול אישיות, יום אחד ככה, יום אחד ככה, אבל תמיד יש אותך, שאת כאילו משקיפה על שתי הישויות שבתוכך, אז זה הופך להיות מעניין. כי אז את מאזנת את כל הדברים. אז למה לפעול לשם לזה בן זוג בכלל? אפשר לעשות את זה עם כל דבר במציאות. לא הבנתי. למה צריך? אני אמרתי שצריך. מה זה למה צריך? מי אמר שצריך? היא מדברת על משהו שקורה לה בחיים. זה נכון בכל תחום. זה יכול להיות שהיא הייתה כבר בזוגיות, והיא הייתה מתלוננת על הזוגיות. כי אם היא לא הייתה מתלוננת, זה גם, לא יודע, הרעיון הוא שאתה אף פעם לא יכול להיות מרוצה לגמרי. כי אם תהיה מרוצה לגמרי, זה ישעמם אותך. אז אתה מתלונן, אבל מצד שני אתה גם מרוצה. כי אם בכלל תתלונן, זה גם לא יעניין אותך, אז אתה גם קצת כן מרוצה. מה את אומרת? טוב, קיבלת תשובה לשאלה שלך? יפה, אז עכשיו אני אשאל אותך את השאלה מההתחלה, עלייך. כדי שנראה, הבנת את התשובה. את עכשיו, לפי מה שאני יודע, ראיתי חוזה בכוכבים, אני ראיתי בכדור בדולח, שאת יוצאת עם מישהו שהאינטואיציה שלך אומרת שהוא לא מתאים לך בכלל, אבל, והוא בכל הבחינות אפילו לא מתאים לך, חוץ מזה שהוא דובר את השפה העברית, אבל בכל זאת את משיכה להיות איתו בקשר. למה את עושה כזה דבר? כי זה שיקוף של איזה קונפליקט פנימי שנמצא אצלי. שבין רוצה ללא רוצה. אותו. אוקיי, מה זה אומר? מה הקונפליקט? כאילו, למה את כן רוצה אותו ולמה את לא רוצה אותו? אני רוצה לגרום לך להבין את שני הצדדים שבתוכך. כן רוצה, כי זה עונה על איזשהו... זה עונה על איזשהו... משהו שכן אני רוצה כאילו לגלות או לחקור או... או להבין שכל מסוים דרכו, דרך משהו שהוא מייצג אותו. אוקיי, מה לדוגמה? מה יש בו שאין בגבר אחר? מה היתרון שיש בזה שיש לו חסרונות? איזה יתרון את נהנית מהאינטראקציה איתו שלא היית נהנית? בואי תתני דוגמה, איזה נגיד למה הוא לא מתאים לך? לא, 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 בואי נפתח, תני דוגמה לחיסרון, תני דוגמה נגיד לחיסרון. לדוגמה? לדוגמה? הוא... את לא יודעת מה החסרונות או שאת מתלבטת מה לבחור? אני מוכרת מילים, אני לא... לא, אז תהנו, בסדר, אז תדברי בצורה... לא, יאללה, זרקי משהו, נו, מה הבעיה? בלגניסטים. יפה, עכשיו, את לא יכולה להסתדר עם בלגניסטים? לא בהיקף הזה. אוקיי, אוקיי. עכשיו תסבירי למה את כן מסתדרת עם בלגניסטים, כעובדה שאת מדברת איתו. אני לא אומר מסתדרת איתו להתחתן, אבל את מסתדרת... אוקיי, מה היתרון שיש בזה שהוא בלגניסט? למה זה גורם לך... למה הקשר שלך איתו יותר מעניין בגלל שהוא בלגניסט בהיקף כזה? כי זה מאפשר לי אפילו לשאול שאלות שאני לא הבנת? זה. זאת התשובה. אז מה, אוקיי, עכשיו, האם את מוכנה להכיר בכך, להודות בכך, כאילו, מול עצמך? את רוצה לתת עוד דוגמה לעוד חיסרון? איזה עוד חיסרון? הוא לא יודע לדבר יפה. אוקיי. מה היתרון בזה שהוא לא יודע לדבר יפה? שהוא מלמד אותך שלא חייבו לדבר יפה. אני יודע מה. כן. נכון? כן.
יפה. זאת אומרת שאת לא, זאת אומרת שבתוכך יכול להיות שאת אומרת, אולי אני בסוף אסתדר איתו, אם תלמדי ממנו. אבל אני לא יודעת,